בסרטון זה אסביר כיצד עובדים עם תבנית תיק ההפקה המקוון ויוצרים תיקיות שיתופיות לכל התלמידים. עבודה מסודרת ומדויקת היא המפתח לתהליך זה. לכן בתחילת שנה נפתח תיקייה חדשה עם שם בית הספר ועם שנת הלימוד הנוכחית. לתוכה ניצור אחר כך תיקיות משנה. כעת נפתח תיקיות חדשות עבור כל אחת מהפקות סרטי הגמר. ניתן לתיקיות שמות של הסרטים או של חברי הצוות. כעת ניתן להוסיף שיתוף של התלמידים ולשים לב שבהגדרות השיתוף הם יכולים לערוך. נוסיף כל אחד מהמיילים של אנשי הצוות, ולסיום נלחץ על שלח ובוצע. שימו לב, השיתוף אפשרי רק לבעלי חשבון ג'ימייל או גוגל. לתלמידים שאין ברשותם חשבון כזה יכולים ליצור חשבון חדש בכיתה. זה לוקח דקה וניתן לעשות זאת מסמך. כעת נותר לנו רק להכניס את שבלונת המסמכים לתוך התיקיות הללו. נפתח את הקישור ששלחנו ויופיע לכם תיק הפקה מקוון על ילדים. יש לפתוח את החץ השמאלי וללחוץ על הורד. תהליך זה יוריד את כל המסמכים. יש לשים לב שאנחנו ממירים אותם למסמכי וורד כפי שמודגם ונלחץ על הורד. תהליך זה ייצור לנו תיקיית זיפ שהיא תיקיית דחוסה בה נמצאים כל המסמכים. כעת נעשה אקסטרקט לתיקייה הדחוסה, כלומר נתרגם אותה למסמכי אופיס רגילים. עלינו לזכור בדיוק איפה שמרנו את התקיעה במחשב. בהגדרות של כונן הגוגל נשנה את הגדרות ההעלאה להמר קבצים בפורמט גוגל. עכשיו נגרור את תיק ההפקה ששמרנו על המחשב לתוך כל אחד מתיקיות הצוותים. שימו לב, אפשר לגרור ולשחרר את הקבצים לתיקייה המשותפת ונלחץ על העלה ושתף. כעת אנחנו נוכל לראות שתהליך ההמרה מתבצע. זהו, סיימנו. תיקי ההפקה מוכנים לשימוש התלמידים והם יכולים לערוך באופן שיתופי את כל אחד מהמסמכים שנמצאים שם. ובנוסף, התלמידים יוכלו לעלות אל תוך התיקייה השיתופית קבצים נוספים שהם ייצרו או יבואו מהמחשב. בסוף השנה, כאשר הסרטים כבר מוכנים, נרצה לשתף את כל תיקיית התיכון יחד עם הבוחן, וכל מה שנצטרך לעשות זה להזמין אותו ולשתף אותו. מה שכן, נרצה לשנות את הגדרות העריכה ליכול להציג. זה הכל, בהצלחה ושנה טובה לכולם.